The legend tells that millions of years ago, in Canaan, north to Jerusalem, in a valley called Home of God, lived thousands of different life forms, but the interesting, the wise, the fast, and the dangerous, which is the lion tribe, who is Shevet Areh. A long time ago, delegation of National Geographic brought us a couple of rare photographs. Many questions surround the lions, but most of them don't have answers. בואו איתנו לחקור ולחוות את ציד האריות. האריות מקפידים לשמור על כושר גופם יום יום, על מנת לשרוד בטבע האכזר. זה קשה. את השבט מנהיגים הזכרים הדומיננטיים, החזקים והחכמים ביותר. קבלת המפקד תיפתח ל-2-3. מי האריות הכי טובים? הוואי! מי אוכלים הכי הרבה זרעים? הוואי! מי אוכלים הכי הרבה קומונרים? הוואי! הפשי! תפקיד המנהיג הוא לקבוע את החוקים בלהקה, לשמור על משמעת ולהעביר את חוכמתו לדור הבא. אמון ואמונה, מה זה אומר בעצם? אמון זה הביטחון עצמי של הבן אדם. עד כמה יש לו אומץ, עד כמה הוא יכול לעשות דברים, עד כמה הוא יכול לפעול. ואמונה זה עד כמה הוא דתי, עד כמה הוא מאמין בהשם, עד כמה יש לו ביטחון בהשם. ועם זה עושים מהפכות. קחו משל, גור של אריה. אוקיי? בהתחלה הוא לא מיד יוצא לצוד. הוא לאט לאט, הוא מסתדר לאט לאט. הוא קודם הולך עם הלוויה אמא שלו, ואז הולך להתאמן איתה על הציד. אוקיי? מסודר מסודר. הוא אוכל, הלוויה מביאה לו אוכל בהתחלה, הוא אוכל, מתחזק, ורק אחרי זה, שהוא נהיה בוגר, הוא נהיה מספיק חזק, הוא נהיה מספיק מוכשר לצוד, הוא יוצא לבד. טוב, אני נהייתי קצת רעב, בא לכם לטרוף איזה חוקר 2? מבין כל המשלחות הרבות שנשלחו לחקור את האריות, חזר רק חוקר אחד גוסס, ושעתיים לפני מותו סיפר, שלאחר שהאריות טרפו את חבריו, הלכו לישון ולא קמו עד עצם היום הזה. נכנסים בשורה, עושים את הסיבוב, ואז אולי הם הולכים רגע, אולי הם ייכנסו, יעשו שורה או טור, או טור, אין שורה. בטח הוא נראה לי שחורים.